גיק אאוט. גיק אאוט. כל מה שגיק. עם ינאי בנוח, מירי נמנוב ואבנר מרב. גיק אאוט. כאילו, אוקיי, ברוסי, ההורים שלך מתו, הבנו. לי יש טיפון חודרנית, לכולם יש בעיות. מה אתה עכשיו מתבחין על זה? ברוכים הבאים לפרק ה-15 של גיק אאוט, התוכנית השבועית. על כל מה שגיק. אני ינאי ואני גיק גיימר וקומיקאי, כי כשהייתי בתיכון נעקצתי על ידי גיק גיימר וקומיקאי רדיו-אקטיבי. יחד איתי מגישים את גיק אאוט. יחד איתי מגישים את גיק אאוט. אבנר מרב. ומירי נמנוב. אז מה יהיה לנו בפרק הזה? שרלוק חי, איש הנמלה, אפילו יותר מצחיק מהשם שלו. הפלאש מפזיק לטלוויזיה שלכם. מקס עדיין לוחם בדרכים. איזה אקסמן בקטע של האקסמן האחרים. והתואה של מירי. אז בואו נתחיל. כמו כל שבוע אנחנו מביאים לכם את כל מה שחם בתרבות הגיק השבוע. מבזק החדשות. שרלוק שב לשיבוב שלישי. יפה. הוא שר התאריך לעונה השלישית של סדרת המופת של ה-BBC, שרלוק. הפרק הראשון, The Empty Hearse, רכב הלוויות הריק, ישודר ב-1 בינואר 2014. כדי לבשר על התאריך, ההפקה שכרה רכב לוויות ריק שהסתובב בלונדון עם סידור פרחים. כן, ראית את זה? אני ידעתי שאת תאהבי את הפרחים במיוחד, הצד הנשי של גיק אאוט. והפרחים היו מסודרים בצורה של התאריך 01-01-2014. גם... הוכרז עוד שתי תאריכים של פרק 2 ו-3, השני בחמישי בינואר, 4 ימים אחרי. זה היום הולדת שלי. באמת? איזה כיף לך. והשלישי ב-12 לינואר. סטנלי מפיק סרט סודי עם אבי ארד. סטנלי היוצר של הדמויות המפורסמות, איירון מן, ספיידר מן, האקסמן ועוד המון דמויות של מארוול בעצם, כמעט את כל מארוול הוא ימציא פחות או יותר, חוגג 91 בשבועות הקרובים, 71 שנים, והוא לא נותן לזה להיט אותו לרגע, השבוע הכריז מפיק על אבי ארד, שיחד עם סטנלי, הוא מפיק סרט המבוסס על יצירה חדשה, משהו שהוא לא עיבוד לקומיקס. מעניין מה זה יכול להיות, בהמשך התוכנית אנחנו בגיק אאוט ניתן את הרעיונות שלנו בפינת גיק מפיק. חדשות ליהוק, פול רד הוא כמעט נמלה. פול רד הוא שחקן קומי מצוין, שיחק בבטול בן 40, נוקט אפ, הדייט שתקע אותי, ברוב הסרטים של ג'אד אפטאו ובהמון סרטים גדולים, אבל התפקיד הכי מוכר שלו זה מייק, החבר של פיבי מחברים. אם מסתכלים על פול רד לתפקיד אנטמן, שהשבוע הוא שר שמסתכלים על פול רד, הוא המוביל במרוץ לאיוש התפקיד הראשי באנטמן, אם מסתכלים עליו, ככל הנראה לסרט יהיה פן די קומי, כאילו... תשמע, זה מתאים לדמות של אנטמן, מי שמכיר את הדמות של אנטמן. הוא דמות כאילו שהיא שנויה במחלוקת, בוא נאמר, יש לו המון אופי, הוא לא פלקט, הוא דמות עם המון אופי, מתאים שיקחו שחקן כזה, זה ליהוק מאוד מעניין, נקווה שזה יצא לפועל. כן, אנטמן יהיה הסרט הראשון בשלב השלישי של מארוול, זאת אומרת הוא יצא אחרי אבנג'ר 2, הנוקמים. ג'וזף גורדון מורפיוס. מקורות בהוליווד מספרים שדייוויד גויר, שכתב את העלילות לטרילוגיית האביר האפל של כריסטופר נולן, הוא כתב את העלילה של איש הפלדה ועוד המון סרטי קומיקס, הציע השבוע לאולפני וורנר ברוזרס סרט שמבוסס על הקומיק סנדמן של ניל גיימן. מספרים שג'וזף גורדון לויט קשור לפרויקט וככל הנראה ישחק את התפקיד הראשי, מורפיוס. מעניין מאוד. הטריילר לספיידרמן המופלא 2 מעבר לפינה המופלאה. כן, יצא ביום חמישי הקרוב, ספיידרמן 2, Amazing Spider-Man 2. אגב, גם דלף פוסטר שמראה שבנוסף לפול ג'יאמטי כקרנף וג'יימי פוקס כאלקטרו, יהיה גם את הגרין גובלין בסרט ככל הנראה. כן, נכון מאוד. הזכור מהסרט הראשון, זה מאוד מאוד מעניין, הטריילר יוצא ביום חמישי הזה. כן, אתה יודע שהרבה זמן כבר מלחששים לגבי זה שהסיניסטר 6 יתחילו להגיע לקולנוע, אז בוא נראה, אני מקווה שהטריילר יהיה הסיסי. אופטימוס פריים מדגמן על השאר של מגזין אמפייר לחודש ינואר, יופיעו כל כוכבי הסרט של רובוטריקים 4, מרק וולברג וחבריו, ומאחוריהם בגדול אופטימוס פריים בלוק מחודש. כן, הגיע הזמן, סוף סוף החזירו לו את כיסוי הפה האיקוני של אופטימוס פריים, שזה אחד הדברים שהכי עצבנו אותי בדמות שלו בסרט הראשון, שלא היה לו כיסוי פה. כיסוי פה מה, הוא מפחד מסארס או משהו כזה? לא, הוא פשוט מתחזק. הוא בקולקציית חורף עכשיו. תראה, זה תמיד היה נורא איקוני שלרוב הדספטיקונס השקרניקים היה כיסוי פה ולמגטרון לא היה, וברובוטריקים לרוב לא היה כיסוי פה ולאופטימוס כן היה. ומתי שהוא הוריד אותו וראו שיש לו צלקת, בקיצור, זה היה, זה משהו, סוג של, מאוד חשוב בקאנון של הרובוטריקים, הגיע הזמן שיחזירו את זה. כל כך מהיר שאם תמצמצו, אולי תפספלשו. זה לא מה שהיא אמרה? השבוע ישודר הפרק השמיני בעונה השנייה של Arrow, הסדרה על Green Arrow, הדמות של DC. דיברנו על זה בפרקים הקודמים של Geek Out, אבל עכשיו זה סוף סוף מגיע. רגע לפני ש-Arrow יוצאת לפגרץ אמצע עונה, ברי אלן, הפלש, הולך לתת הופעת אורח, ואם היא תהיה מוצלחת, הוא יקבל סדרה משלו. Cold Backdoor Pilot. בדיוק. או Cold Pilot. כן. מעבר לכך, בשבועות האחרונים, לחששו הרבה בהוליווד, שייתכן הוא אפילו יופיע בסרט Batman נגד סופרמן, The Flash, כמובן, אני מדבר.
ובכך הוא יקשור את סדרות הטלוויזיה של DC ליקום הסינמטי שDC מתחילה לבנות בקולנוע. BPD, עוד בחדשות קומיקס, ממש בקרוב יושק קומיקס חדש לחלוטין. כן, קידום עצמי קצת, הקומיקס שכתבתי אני, אבנר, ואייר ולאדיק סנדלר, הסופר מוכשר. אתה גיק שבאמת מפיק? אני גיק שבאמת מפיק. Two years in the making, עבדנו מאוד קשה על החוברת הראשונה, ההשקה הרשמית תהיה בקומיקס וירקות, ברחוב קינג ג'ורג' 40 בתל אביב, יום שישי 13 בדצמבר בשעה 12, בואו. לינק לדף הפייסבוק של BPD ולאיבנט, אנחנו נשים באתר שלנו. אני אישית קראתי את הגיליון הראשון של BPD, ואני חושב שהוא מצוין, מומלץ מאוד, ממליץ לכל המאזינים למצוא אותו. תודה. אחרי כל השנים האלו, מקס עדיין כועס. מד מקס, או כמו שהוא נקרא בעברית, מקס הלוחם בדרכים. הסרט האוסטרלי הקלאסי בכיכובו של מל גיבסון זוכה לחידוש. הסרט הרביעי בסדרה נקרא מד מקס פיורי רוד, ואת התפקיד הראשי ישחק תום הרדי, שאנחנו מכירים אותו כביין בדארק נייט רייזז. אתה חושב שמל גיבסון עשה לו קואוצ'ינג אנטישמי לפני? מקווה שלא, כי הוא נראה, תום הרדי נראה בחור די חביב, סך הכל. ודי חזק גם. כן. לצידו תשחק שרליז תרון, ששיחקה בפרומיתיוס, שיחקה באוסקר על תפקידה במונסטר, והסרט יבוים על ידי ג'ורג' מילר, שביים את שלושת הסרטים הקודמים בסדרה. ידיעה עצובה, פול ווקר, המוכר בעיקר כבריין אוקונר, בסדרת הסרטים מהיר ועצבני, נהרג בשבת האחרונה בתאונת דרכים. ווקר נסע במכונית של חבר כשהם התרסקו ושניהם נהרגו. כרגע מצלמים את מהיר ועצבני 7 והוא משתתף בסרט, יש לו שם תפקיד, אז מעניין לראות מה הם יעשו עם זה. DLC חדש לבאטמן ארקם אוריג'נס, בחודש הקרוב יצא לחנויות הווירטואליות, תוכן להורדה עבור המשחק ספק נפלא, ספק לא כל כך נפלא הזה, כי הוא בסדרה של משחקים מאוד טובים, אבל הוא קיבל ביקורות ממוצעות. הוא פשוט היה דומה מדי לקודמים, הוא לא חידש מספיק. נכון, בדיוק, זה מה שתמיד אומרים עליו. הוא יכלול מפת אתגר חדשה, DLC כמובן אני מדבר, יכלול מפת אתגר חדשה בשם Initiation, בא ברוס ווין הצעיר התמודד עם מנזר מלא בנינג'ה. מנזר. נשמע מוכר, לא? נינזר. Batman Begins משהו. כן. League of Shadows כזה. כמו כן, ישנן עוד שלוש חבילות תוכן ששוחררו ממש לאחרונה. תוכלו למצוא פרטים על כל זה ועוד באתר שלנו geekster.co.il/geekout. משחק של אש וקרח? כן. על פי מקורות בתעשייה, סטודיו המשחקים טלטייל עובד על משחק שמבוסס על Game of Thrones, משחקי הכס של ג'ורג' אר אר מרטין. טלטייל עשה לאחרונה מספר משחקים מוצלחים מאוד, ביניהם קווסט מצוין שמתרחש בעולם של הקומיקס של The Walking Dead, המתים המהלכים. ממש משחק מעולה, אני מאוד ממליץ עליו. בשלב זה לא ברור אם המשחק של אש וקרח יהיה מבוסס על סדרת הספרים של מרטין שיר של אש וקרח, או על הסדרה Game of Thrones, סדרת ה-HBO שמבוססת על הספרים. עכשיו, משחק, משחקי הכס, זה משחק בתוך משחק, זה משחקספשן. אינספשן. בדיוק. סליפר מתעורר בהוליווד ובן אפלק ומאט דיימון העירו אותו. הקומיקס סליפר מבית DC מעובד לסרט באולפני וורנר ברדרס, ומאט דיימון ובן אפלק מפיקים. סליפר נכתב על ידי אד ברובייקר והוא יער על ידי בחור במשהו, פיליפס, אני לא זוכר בדיוק את השם הפרטי שלו. הוא מספר על הולדן קארבר, אדם שחי בעולם בסגנון נואר, פילם נואר כזה, שבו מספר אנשים פתאום מפתחים כוחות על. והוא אחד מהם, אז מאוד מעניין לראות מה יעשו עם זה כסרט. מסתמן שסף רוגן יביא את פריצ'ר למסך הקטן. כן, פריצ'ר סדרת המופת של גארת' אניס, שיצא תחת מותג ורטיגו, שמספרת את עלילותיו של הקומר ג'סי קסטר, שמקבל יום אחד את הכוח, את המילה האלוהית, שמה שהוא אומר מתרחש. וואו. עלילותיו יחד עם אקסיט וערפד חביב. יש ערפדים חביבים? כן, זו סדרה מצוינת, והיא הרבה יותר מתאימה לפורמט של סדרה ארוכה בטלוויזיה מאשר לסרט, ובהמשך התוכנית אנחנו נדון באמת על ההבדל בין עיבוד טלוויזיוני לעיבוד קולנועי ועיבודים שונים. איך אפשר לסגור את המבזק בלי ידיעת צבע אחת? צוות גיקאוט רוצה לברך את בנג'מין דידס. זה מלא צבעים, זה כל צבעי הקשת. כן. מורף מ-Uncanny X-Men, כמובן בקומיקס, על האומץ שהוא הפגין לפני כשבועיים, בני שלנו יצא מהארון. כן. כל הכבוד. כל הכבוד לו. אני טועה לעצמי אם באחוזה של אקזייביר יש מקלחות משותפות כמו בצבא, זה עלול לגרום למצבים מביכים. תשמע, גיי משנה צורה, הוא בטוח לוהט בסצנת הדייטים. זהו לחדשות השבוע, אם לא הזכרנו את זה. כנראה שזה לא חשוב. חושבים שפספסנו משהו, רוצים להמליץ על נושא לפרק הבא, אתם יכולים ליצור איתנו קשר. בפייסבוק שלנו אנחנו גיקסטר בעברית או באנגלית, בטוויטר אנחנו @geekoutil, המייל שלנו geekout@geekster.co.il, או בפרטים האישיים שלנו שאני ינאי בן נוח בפייסבוק, בעברית או באנגלית, בטוויטר אני @ynaibn, ואבנר, איך מוצאים אותך? אפשר למצוא אותי בפייסבוק, אבנר מירב עם Y, או בעברית אבנר מירב עם יוד, או בטוויטר, כרוכית אבנר 82. ומירי? אפשר למצוא אותי בפייסבוק, מירי נמנוב, או בטוויטר, @מירי 194.
לפני שנמשיך בתוכנית, אנחנו רוצים להזכר איזה כמה נושאים ככה בקטנה. כן, אני ראיתי לא מזמן את הסרט גרביטי, כוח משיכה. אני פשוט רוצה להגיד לכם, לכו לראות. אם אתם גיקים באמת, אם אתם בתור ילדים כמוני חלמתם להיות אסטרונאוטים, התעניינתם באסטרונומיה, רציתם להיות בזירו גרביטי, זה החוויה הקולנועית הכי קרובה לדבר הזה שיש. סרט מאוד מלחיץ. אתה רוצה לראות אותו בתלת ממד כמו כולם? קודם כל אני חושב שכדי לראות אותו בדומים, כאילו יש הצגה אחת פעם בשבועיים בערך, אז בכל מקרה כן. ועם הבגז שלך. לא רק שתראו אותו בתלת ממד, תראו אותו בתלת ממד בקולנוע טוב, אם זה איימאקס, אם זה משהו, כי אני ראיתי את זה בקולנוע, אני לא אנקוב בשמו כדי לא לעשות bad publicity, אבל שהמסך שם לא משהו, והתלת ממד לא כזה הורגש, ובכל זאת תרם, אני ממליץ ללכת לקולנוע עם מסך טוב, כי התלת ממד שווה את זה, בניגוד, מי שמקשיב יודע שאני בדרך כלל לא בתלת ממד, פה זה שווה, אחלה חוויה, אחלה משחק, סרט מצוין, מותח, כיפי, מי שאוהב קצת אסטרונאוט עם קצת חלל, שירוץ לזה. אני הלכתי לראות אותו והמקרן התקלקל ושלחו אותי הביתה בידיים ריקות. באמת? בסה, כן. הזכרתי קודם שבחמישה בינואר 2014 יש לי יום הולדת, אני אהיה בן 27, ואני עושה משהו מיוחד השנה, אף פעם לא עשיתי יום הולדת גדול, השנה אני עושה רוסט, מי שלא יודע מה זה רוסט, זה אירוע כזה שאתה בא וכל החברים שלך באים ואומרים אליך את הדברים הכי נוראים שאפשר. כל הפרטים... איזה מתאים לך. נכון. אז אני עושה משהו כזה ואני רוצה להזמין את כל המאזינים של גיקאוט, אם אתם רוצים לבוא ולראות, אתם בהחלט בהחלט מוזמנים. איבנט בפייסבוק יהיה באתר שלנו geekster.co.il/geekout. שכחת שאני אנחה את האירוע. כמובן, אנחה, אבנר מירב שלנו יהיה הרוסט מאסטר ג'נרל וינחה את הערב. אוקיי, אבנר, דיברנו קודם על פריצ'ר ועל כך שהוא מעובד לטלוויזיה, כן, על ידי סף רוגן. תשמע, זה שני טוויטים שסף רוגן שחרר, אם אני לא טועה, לפני שבוע וחצי, ברצף, שאחד מהם אמר, אחרי 7 שנים של עבודה קשה, נראה שזה... מניב פירות. כן, מניב פירות, ומיד אחרי זה הוא פרסם טוויטים של כמה השטגים, אני לא זוכר את המדויקים, אבל עם רפרנס לכמה דמויות מהסדרה פריצ'ר. סדרה פריצ'ר של גארת אניס, אני לא זוכר בדיוק מתי, אבל תחילת שנות ה-90, הייתה סדרה באמת, באמת, גם קיבלה ביקורת טובה מהמבקרים וגם מהקוראים, נחשבת למופת, אחת מאבני הפינה בוורטיגו, וורטיגו זה מותג המבוגרים של DC קומיקס. וואטשמן תחת וורטיגו, לא? וואטשמן יצא תחת וורטיגו, גם סנדמן יצא תחת וורטיגו, ופייבלס וטרנס מטרופוליטן, והמון המון דברים מצוינים מאוד יצאו תחת המותג הזה. אני, כיוצר קומיקס, אם יש מותג שאני, הפנטזיה שלי שיפרסם משהו שלי זה ורטיגו, ובאמת, ומה שיפה בזה שזה מעובד לסדרת טלוויזיה, בוא נאמר, הפיל של פריצ'ר מאוד מזכיר את, ברח לי השם, סדרת הרפדים של אלן בול. טרובלד? טרובלד, כן, הפיל, הווייב, כן, הוא מאוד דומה מבחינת האופל, שיש קריצות קומיות וכל זה, אז זה מאוד מאוד מתאים, אם תיקח את רמת ההפקה של טרובלד, ותיישם אותה על פריצ'ר, תלהק אותה כמו שצריך, ובאמת, זה יכול להיות... חלום. כן, סדרה מצוינת. מקווה שזה לא יהיה כאילו איזה חרבון כמו טרובלד, כי טרובלד התחילה ממש טוב והלכה כאילו למקומות נוראיים. אם הם יהיו נאמנים, לחומר המקור, לכל הרן של פריצ'ר, זה אמור למלא להם בערך 4 עונות, משהו כזה, או 5 עונות אם הם יתחו את זה כמו שצריך, שזה אחלה לסדרה HBO-ית מבחינת ה... זה אם... נפח. מבחינת הנפח, אחר כך שיעשו ספינוף, לא אכפת לי, אבל שישמרו את זה, זה מצוין, יש מספיק חומר, מספיק בשר, זה לא משהו שיעבוד כסרט קולנועי אחד, כי זה יותר מדי מידע ויותר מדי חומר, בהחלט הרבה יותר מתאים לאיבוד טלוויזיוני. אני חייב להגיד שלסף רוגן יש היסטוריה קצת מפוקפקת עם איבודי קומיקס. גרין הורנט שלו לא היה מוצלח במיוחד. גרין הורנט, קודם כל, אם אני לא טועה, הוא לא קומיקס במקור. הוא התחיל כתסקיטי רדיו, ואז הוא עבר לסדרת טלוויזיה, ורק אז הוא הפך להיות קומיקס. אני חושב שהקומיקס בא לפני הסדרת טלוויזיה, אני לא בטוח לא קשר לזה. כן, אבל אתה יכול לקרוא לזה קומיקס, כאילו. אבל גרין הורנט, עם כל הכבוד, כל הכבוד. עם כל הכבוד לגרין הורנט, גרין הורנט זה 60, זה בתקופה של בטמן עם הטייס הסגולים, זה לא אותו דבר כמו פריצ'ר, דארק 90s, חומר מאוד בוגר, החומר מקור מצוין, ומה גם שאני מאוד מקווה שסט רוגן לא מלהק את עצמו לאף תפקיד, בטח שלא... אולי הוא יהיה ארס פייס. נקווה שהוא לא יהיה אחד משלוש התפקידים העיקריים, יש שם באמת תפקידים, אני מאוד הייתי רוצה לראות, אני לא זוכר את השם של הארפד, אבל הייתי רוצה לראות את סטיב בוסמי בתור הארפד, הוא לדעתי יכול לעשות שם עבודה מצוינת. לא משנה איפה תשים את סטיב בוסמי, הוא כבר הארפד. סטיב בוסמי הוא הארפד. או שהוא יהיה טוב. לא, הוא יהיה מדהים. גם ג'סי קסטר, הדמות שלו, הוא
הוא באמת דמות מעניינת. התכנים שם, זה חייב להיות HBO או Showtime, בגלל שהתכנים שם הם מאוד מאוד בוגרים. הדבר הראשון, אחד הדברים הראשונים שהוא אומר למישהו, אמרנו שיש לו את המילה, יש לו, זה נקרא The Word. מה שהוא אומר, אנשים חייבים לציית לו. אז יש קטע שהוא אומר לאיזה שוטר, Go fuck yourself. ואז מוצאים אותו מאוד מאוד... יייקס. כן. מאוד מסובך בתוך עצמו, בוא נקרא לזה ככה. אז זה תכנים כאלה, צריך שיעבדו את זה, משהו בוגר לגמרי 18 פלוס, אסור שזה יהיה במשהו כמו CW או משהו כזה. דיברנו קודם בתוכנית על כך שסטנלי, כותב העל סטנלי, מר אקסלסיור. יוצר העל. יוצר העל. הוא מפיק סרט סודי, פרויקט סודי עם אבי ארד, אנחנו לא יודעים עדיין על מה, אבל אנחנו כן יודעים שזה משהו חדש לחלוטין, לא מבוסס על שום דבר שהוא כתב בעבר, מעניין מה זה יכול להיות. מה זה כבר יכול להיות? החלטנו השבוע לעשות פינת גיק מפיק ולהציע את ההצעות שלנו לסטנלי ואבי ארד, אם הם רוצים לקחת את זה ולהפיק. מירי, מה הצעת לנו? מה זה כבר יכול להיות? מה זה יכול להיות? קומיקס. קומיקס. אוקיי, קומיקס על מה? קומיקס על מה? זה אני לא יודעת, אבל זה obvious, גיבור קומיקס חדש, שהם פשוט לא עושים אותו כקומיקס, אלא הם הולכים ישר לקולנוע. אוקיי. הם שמים אותו ישר בקולנוע, כנראה הוא יתחבר בשלב כזה או אחר ליקום הסינמטי של מרוול. כן. ובאיזה גיבור זה יהיה, כנראה יהיה מבוסס על חיה כלשהי שתעקוץ אותו והיא תהיה בפצצת. נשמע מוכר, נשמע מוכר. אנטמן, ספיידרמן, אז כנראה יהיה איזה חרק. מה זה עוד יכול להיות? זהו. טוב. מגניב, אז אני אגיד לכם, אני גם כתבתי איזה פיץ', אני לא יודע. תראי, סטנלי הוא כבר לא בחור צעיר, נכון? הוא בקרוב בן 91 שנים. טפו טפו טפו. אני חושב שהוא יכתוב משהו שהוא מכיר, הוא יכתוב על גיבורי על בגיל 91. כן. יכול להיות. אני חושב שהוא יקרא לזה הבני מלנת אלפים. יש להם את הכוח להשתין רק פעמיים בלילה. הכוח ליפול ולשבור רק ירח אחת. יש להם גם יכולות מסע בזמן, הם יכולים להפוך את 6 בערב לאמצע הלילה. אל תראה אותם ככה. אתה מכיר את הגיבורה הראשית בהבני מלנת אלפים? סופר סבתא? הסיידקיק שלה, טניה התאילנדית? אני אגב מאוד מחכה לה... היא פיליפינית, היא גזען? לא. היא לא, היא תאילנדית. טניה היא תאילנדית, אני בדקתי. אגב, אני מחכה לסרט המשך שמגלים שטניה התאילנדית היא בעצם טוני הליידי בוי התאילנדית. שהיא בעצם אולטרון. יהיה טוויסט מדהים. אגב, הבני מלנת אלפים נלחמים באויב הנורא מכל, לא משטרת ההגירה. האויב הנורא מכל הוא בני נוער פוחזים שעולים על הדשא עם הסקייטבורדים שלהם ומוזיקת ההיפידי הופידי הרועשת. אוי ואבוי, נהיית לרגע ביל קוסמי. סופר סופר. צפו בקרבות עטורי אקשן כמו נמנום בוקר, נמנום צהריים. תבדוק אם הוא מנמנם או מת, ונמנום ערב. אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בנטפליקס זה גם מתויג כסרט זומבים. בפרק הבא נגלה... הם בני מלא, הם בני, הם זקנים. בפרק הבא נגלה האם נשאר קומפוט. אבנר, מה הכנת לנו לפינת גיק מפיק? האמת שתראה, קודם כל, הוא אמר שזה פרויקט חדש לגמרי, נכון? הוא אמר את זה. הוא אמר את זה. עכשיו, אני חושב שפשוט, קודם כל, בוא נזכור שסטנלי הוא בן 91, ובוא נזכור שפנישר ודרדבל היו זוועה שניהם, אז יכול להיות שהוא פשוט יתנהג כאילו שכח שהם אי פעם נוצרו, ויצור אותם מחדש בקולנוע כמו שצריך. ריבוט כזה? זה תקווה שלי, זה לא מה שיהיה מן הסתם. הוא בן מלא, לא יפתיע אותי אם הוא שכח מלא דברים. כן, זה תקווה... קודם כל... פניש מי? לא... פנישים? פנישר? לא, ותראו, קודם כל, הדברים האחרונים שסטנלי עשה, הטלוויזיונים, לא היו משהו, בלשון המעטה. היו לו שני פרויקטים, את שמם אני לא זוכר. אחד מהם היה ריאליטי כזה, כן, למצוא את הסופר הירו הבא שהיה די מאפן, והשני זה היה סופר הירו, זה The Real World, משהו כזה, שהוא היה לוקח כל האנשים עם כישרונות מגניבים, שזה היה ממש נחמד. זה רץ עכשיו, לא זה החדש שאתם מגנים. זה של Discovery, או National Geographic, אני לא זוכר מה, אבל מה שמעצבן בזה זה שכאילו, הוא אומר לך, יש את יושי הירוהיטו מיפן שיכול לתפוס כדור אקדח במעופו, כן? ואז יש לך... לא, אין בן אדם כזה. ואז יש לך הקדמה של איזה 20 דקות. כן. עד החצי דקה שבה אתה רואה שהוא מצליח לעשות את זה מן הסתם, אחרת לא היו מצלמים את זה, וזה נורא נורא מתסכל. אבל עכשיו, ברצינות, על מה אנחנו מדברים פה בעצם? אבי ארד, לשעבר נשיא מרוול, ומי שבעצם אחראי בגדול למעבר הגדול של מרוול לקולנוע, היום כבר לא במרוול, היום הוא בדירקטוריון של חברה ישראלית שנקראת Six Sense, שמפתחת כל מיני שלטים של מציאות מדומה למשחקי וידאו. כן.
יכול מאוד להיות שהפרויקט שלו עם סטנלי כרגע הוא דווקא איזשהו משחק, ולא משחק שמתרחש בעולם של סופר הירוס, שסטנלי ייצור מחדש, מיועד אך ורק בסדרה של וירשול ריאליטי, עם קסדת VR שנקרא אוקולוס ריפט, בוודאי שמעתם על זה, שעובדת עם המערכת של סיקס סנס בסינרגיה מושלמת. מי שניסה את המערכת אמר שהיא מדהימה. אם זה באמת יהיה עניין לשים את האנשים בין העליים של סופר הירוס, זה יהיה אדיר, במיוחד אם סטנלי יהיה קשור לזה. וואלה, מגניב מאוד. מירי, את מרגישה בסדר? כן, קצת אפצ'י. נראית לי קצת חיוורת, הכל בסדר? כן, למה? אני מניח שזה פשוט הזמן הזה בחודש. אוי, הזמן הזה בחודש, פינה חדשה בגיקה. עוד פעם בחודש אנחנו נודיע לכם על כל הסרטים, הסדרות, הקומיקס והמשחקים שיוצאים החודש. בואו נתחיל מסרטים וסדרות. סרטים וסדרות יוצאים לדרך. סרטים, יש בשישי לדצמבר, ימים אחרונים על מאדים, שזה סרט חלל. סרט המשך לג'ון קרטר, הכושל. כן. זה עם לייב שרייבר. ליאב שרייבר. ואוליביה וויליאמס. הסרט כמובן שמחכים לו כבר המון המון זמן, הוביט שתיים, מהפלטו של סמוג ב-13 בדצמבר, אנקרמן 2 של וויל פארל ב-18 לדצמבר. וואו, אני מחכה לזה. אני כל כך אוהב את הראשון. והסרט שאבנר כל כך כל כך מחכה לו, ללכת עם דינוזאורים ב-20. דיברנו עליו בפרק הקודם. אבל מה עם 47 רונן? הוא גם יוצא. ב-27 מותק. הוא נראה באמת מעניין. ב-27 לדצמבר רונן. 47 רונן. עם קיאנו ריבס, שנראה שסוף סוף יש לו תפקיד כאילו ממש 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 שווה. סרט שמבוסס על אגדת עם יפנית. בהחלט. אבנר, ספר לנו על קומיקס מעניינים. טלוויזיה. נכון, כמובן, טלוויזיה, איך יכולתי לשכוח? איך יכולתי לשכוח? טלוויזיה, די שקט, קריסמס וזה, המון מפוצץ בספשיאלי קריסמס. יש שתי דברים ממש טובים, שאחד זה סייק, המיוזיקל. אני אוהב אותם. זה יהיה בניחוש חוקר בעברית. כן. 15 בדצמבר, וכמובן הספיישל של דוקטור הו, הקריסמס המסורתי ב-25 בדצמבר. קול. אוקיי, אז בוא נדבר על קומיקס. ב-4 בדצמבר, יום רביעי הקרוב. קומיקס! קומיקס! יוצא בפעם המיליון תלפים וואטשמן אחד שוב, בריפרינט מחודש, מי שרוצה להתחיל לקוב אחרי הסדרה מההתחלה, אז הוא מוזמן. עוד ב-4 בדצמבר יוצא Amazing Spider-Man 700.1. דיברנו על זה שפיטר פארקר מת, אז עכשיו עושים לקראת עונת החגים, ספיישל, one of, מה שנקרא, one shot של ספיידרמן, סופת שלגים מלאכים החיים, החיים של, לא, החיים של דודה מיי בסכנה, והוא צריך להציל אותה. בקיצור, ספיישל קלאסי של ספיידרמן, כנראה פן סרוויס לכל האנשים שמעצבן אותם שהיום בתכלס אוטו אוקטביוס הוא ספיידרמן ופיטר פארקר מת. וספיידרמן הוא בן 12 באולטימייט. כן. עוד יוצא ב-4 בדצמבר, סדרה חדשה של דארק הורס, טרמינטור סלוויישן, שיש לה אותו שם כמו הסרט, אבל זה לא אותה עלילה, מיני סדרה של 12 פרקים שמתרחשת בעולם של הטרמינטור. וב-18 בדצמבר, איטרציה שנייה של הרלי קווין, יוצאת מההתחלה, הרלי קווין 1, מי שלא מכיר את הרלי קווין, היא הייתה הפסיכולוגית של הג'וקר בסדרת האנימציה, והמקור שלה בסדרת האנימציה, שזה די נדיר שעושים את המעבר הפוך, אבל זה קרה, סדרת האנימציה, והיא חזרה, היא נהייתה עכשיו דמות בקומיקס, היא השתגעה, והיא יוצאת לאור ב-18 בדצמבר, זה הולך להיות מעניין. משחקים, בחודש הזה יוצא פרו אבולושן סוקר 2014, יוצא לכל הפלטפורמות האפשריות, אם יש לכם משהו שמריץ משחקים, זה יוצא אליו. NBA 2K14, NBA החדש, יוצא לפלייסטיישן 4 ולאקסבוקס 1, אין לך אף אחד מהם. כזה גיק כדוסה. הילו ספרטן אסולט, משחק יריות מגוף שלישי, מבוסס על הילו, מבט מלמעלה, יוצא לאקסבוקס 360 ולאקסבוקס 1, ווולפנשטיין, The New Order, משחק חדש בסדרת וולפנשטיין הקלאסית, עתירה הנאצית, יוצא למחשב, פלייסטיישן 3, 4, לאקסבוקס 360 ולאקסבוקס 1. בכל שבוע אנחנו מביאים לכם משהו מגניב שעלה ברשת שלנו, משהו שאתם פשוט חייבים לראות. שבוע, ארצות הברית עכשיו בתקופת החגים, ותקופת החגים ידועה כתקופה קשה, מסתבר שהיא קשה גם לכולם, גם לגיבורי על. הסרטון שאנחנו מביאים לכם השבוע מתאר את ארוחת ה-Thanksgiving, חג ההודיה של Justice League of America. מורכבת כמובן מבטמן, סופרמן, וונדר וומן, שאר הגיבורים של DC. אורחת אחת. ואורחת אחת, כן. שהיא לא בהכרח ב-Justice League, את צודקת. אם לא בשביל הצחוק, אם שווה לראות את הסרטון הזה רק בשביל התלבושת של וונדרלנד, כי המה. וונדר וומן. וונדר וומן, מה אמרת? וונדרלנד. שווה לראות את הסרטון הזה רק בשביל התלבושת של וונדר וומן, כי המה, אם כאילו באמת, הסרטון הזה נותן שתי סיבות גדולות ללמה מגיע לסרט משלה כבר. זה מצחיק לאללה, זה מושקע, זה גיקי, זה כאילו שהחבר'ה של סת' רוגן וג'יימס פרנקו עשו סרט ג'סטיס ליג, כללות, הכל. איפה עוד יצא לכם לראות את סופרמן אומר, "Dinner is served, motherfuckers." לינק לסרטון יהיה באתר שלנו, geekser.co.il/geekout.
בכל שבוע אנחנו אוהבים לעלות לדיון נושא פתוח, נושא לדיון כלשהו. מירי, מה אנחנו מדברים השבוע? אנחנו מדברים השבוע עם... אם יש מישהו שאוהב רק דבר גיקי אחד, סדרה מאוד ספציפית, סרט מאוד ספציפי, כמו נגיד Walking Dead, האם הוא גיק? רק זומבים. אפילו לא רק זומבים, רק Walking Dead, רק את הסדרה הזאת. רק צופה בסדרה The Walking Dead. שהיא... למשל. כמובן גיקית. השאלה אם הוא גיק. אני אגיד לכם מה, אני... זה מחזיר אותי לדיון הראשון שניהלנו ever. הדיון מהו גיק. אבל אני בזמנו אמרתי שגיק הוא מישהו שמתמצא בעולם תוכן מדומיין, בגדול. אוקיי. עכשיו, אני אגיד לכם כזה דבר. אין גיק שיודע הכל. אין כזה דבר. אין גיק שבא ומבין... אבל כל גיק רוצה לדעת הכל. נכון, לא. וכל גיק מתנשא על גיקים אחרים שלא יודעים את הנישה שלו. איך אתה לא מבין באסטונישינג אקסמן ורק באנקני אקסמן? עצמה, אתה פור ואנה ארף? לא, בקיצור. אז לא, אז אני אומר, כאילו, הרי גיקים, יש לנו את הקטע המתנשא הזה, את הקטע הזה, שאם אתה לא מבין בתחום האזוטרי שלי, מי אתה? אתה לא, אל תקרא לעצמך גיק בכלל. אז לא. אני אומר, גם בן אדם שהוא גיק אך ורק נניח של סטאר וורס, רק סטאר וורס, אוקיי, הוא עדיין גיק, כי זה לא פייר לצפות מבן אדם שישלוט בכל עולם התוכן, אז איפה אתה שם את הגבול? אתה לא, מה, אז כאילו, אם הוא מתמצא באחד זה לא בסדר, אבל בשניים זה כן בסדר? לא. אם בן אדם מתמצא, ויש לו את האהבה הזו, שזה בעצם מה זה להיות גיק, שיש לך את האהבה לתוכן הזה, אתה לא למדת את זה כדי לכתוב על זה עבודה אקדמית, כאילו, זה לא שזה לא בסדר, מירי, אבל אתה לא למדת את זה רק בשביל לכתוב עבודה אקדמית, אתה למדת את זה מתוך אהבה. גם אני כתבתי שני סמינרים על סופר הירוס, אל תדאג. אני לא יודע לכתוב, אני רק יודע קרוא. אני רואה סימן שיעורים של לכתוב. זה מוזר. אין לי איך להתייחס לזה. תראה, אני אגיד לך את האמת, אני חושב שכדי להיות גיק, אתה צריך שיהיה לך את העניין הזה, כדי לרצות ללמוד או להתעניין בתרבות הגיק. זה מזכיר לי דיון שפעם ניהלתי בפודקאסט הקודם שלי, פנבויז. זה שאוט-אוט למאזינים של פנבויז שהגיעו גם לגיק-אוט. האם מישהו שמשחק רק במשחק אחד, למשל רק בפרו-אבולושן, או רק בקול אוף דיוטי, האם הוא נחשב גיימר? אני חושב שלא. זהו, כי גיימר זה בן אדם שאוהב משחקים ככלל. הוא אמנם לא יאהב את כל המשחקים, אבל הוא אוהב את תחום המשחקים. הוא לא אוהב משחק אחד. אני חושב שכן. לא, אני אגיד לך למה לדעתי זה לא אותו דבר, מכיוון שלהיות גיימר, ההגדרה של גיימר היא גיימינג. You play games, אוקיי? זה לא you play a game. גיק זה משהו, מושג שהוא הרבה יותר נזיל מזה. אתה יכול להיות בן אדם, תשמע, בן אדם שהולך כל שנה לקומיקון מחופש לדארת ויידר, קונה את כל הבובות, יש לו את כל מיליון ואחת זה, רק סטאר וורס, הוא לא גיק. רגע, שנייה. עכשיו, סטאר וורס זה פרנצ'ייז מאוד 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 רחב. זה הרבה דמויות, זה הרבה סיפורים, הוא כבר נורא... מיינסטרים, יש כבר 6 סרטים, 3 בדרך, סדרות, יש לו הרבה מקום לשחות בו. אבל אני מדברת, אם בן אדם אוהב סדרה מסוימת ספציפית אחת שהיא צרה מאוד יחסית, האם זה גיק? גיק זה אופי. אם הוא בקיא בסדרה הזאת על כל בוריה, והוא פשוט לא מתחבר לדברים אחרים, והוא מסוגל לנהל איתך שיחה ארוכה עם כל חובב של הסדרה הזאת לעומק, גיק זה אופי, זה אהבה לעולם תוכן מסוים. אי אפשר לאהוב הכל. אבל עולם תוכן זה לא סדרה אחת, זה זומבים בכלליותם, אם משום אני חוזרת ל-Walking Dead. או אם יש מישהי שנורא אוהבת רק את איירון מן, ספציפית את איירון מן, ולא מתחברת לכל שאר היקום הסינמטי של מארוול. זה גיק? תלוי, אם היא אוהבת אותו בגלל שזה רוברט דאוני ג'וניור, או אם היא אוהבת אותו וקראה את כל החוברות. היא לא קראה את כל החוברות, היא רק קראה את הסרטים. אז זה לא אהבה, זה לא להתמצא בתחום אחד. והיא מסוגלת לדבר על כל. לא, הדיון שלנו זה האם אתה מתמצא בתחום אחד, האם אתה גיק. אם אתה אכן מתמצא בתחום האחד הזה, אבל על בוריו, לדעתי כן. ואתה מדבר על תחום שוב. הדיון רק מתחיל והוא יימשך בפייסבוק של גיקאוט, אנחנו נמצאים בגיקסטר, בעברית או באנגלית בפייסבוק. טעם הוא דבר אינדיבידואלי וכל אחד זכאי לדעה משלו. אלא אם כן הוא גיק. זו הפינה שבה אנחנו לוקחים את הדעה האישית של אחד מאיתנו על סרט, סדרה או משהו בסגנון, ומסבירים לו למה הוא טועה. זו דעה טועה. השבוע על שולחן הנאשמים, אני... מירי נמנוב. אבנר, אתה מכיר את הסרט קראטה קיד. נכון, קראטה קיד. בוודאי. Wax on, wax off, דניאל סן, נכון, קלאסי. מירי נתנה 4.5 כוכבים לסרט קראטה קיד. לגיטימי למדי, נכון? אל תגיד לי. לא, אל תגיד לי, בבקשה. ומה אם אני אגלה לך שאת 4.5 כוכבים האלה היא נתנה לחידוש? אל תגיד לסרט! לחידוש מ-2010 עם ג'קי צ'ן וג'יידן סמית. חשבתי שזה סרט חמוד. מה? אני... איך, מה, איך, לא, מה, כמה, איך, מתי? למה? איך זה יכול להיות מירי? חשבתי שזה סרט חמוד. רציתי לכתוב... התרגשתי. באמת, רציתי... הייתי במחזור, הייתי במצבחי. רציתי לכתוב דברים גרועים מהסרט הזה כדי לרדת עלייך, אבל המוח שלי מחק כל פרט מהתועבה הסינמטית הזאת. אני אגלה לכם סוד.
לא ראיתי את הסרטים הישנים עד אחרי שראיתי את החדש. ואז ראיתי את החדש. ואז לא חזרת מיד והורדת את הדירוג לכוכב וחצי לכל היותר? את האמת לא. סרט מדהים הרי החידוש, נכון? מה יכול להשתבש כמשלבים שני שחקני העל? ג'קי הבאה מבולבלת צ'אן וג'יידן, אני יודע לסגור את העיניים חלקית ולראות מרוכז, סלש מנומנם, סלש מטומטם, סמית. רגע, רגע, ובל נשכח ש... קארטה, קונג פו, הכל אותו דבר, אותו דבר. הוא עושה קונג פו, נקרא לזה קארטה. ג'קי צ'אן נתן שירקו על התרבות שלו באופן הזה. כן, זה פשוט נורא. בן אדם בסין מתרגל קונג פו, ועדיין קוראים לזה קארטה קיד. כן. What the fuck? סרט זוועתי, נכון? מה? תשמע, לא הייתי אומר שהוא זוועתי, אבל הוא לא 4.5 כוכבים. אני מצטער, אבל הוא זוועתי. אוקיי, אני יכולה לדבר? לא. אוקיי. כן, איך את יכולה להגן על עצמך? אני לא יכולה להגן על עצמך. ומי זה עורך דין הזה שבט? אוקיי, אז ככה. קודם כל, אני בת. אני נות... את לא בת, את אישה. אני אישה. אני נקבה. עד כאן. גם כאן. אוקיי. ואני חושבת שפחות התייחסתי לזה לסרט של אומנות לחימה, ליותר כאילו דרמה משפחתית, ובתור חובבת בחיינות, אז התייחסתי לזה ככה, והוא לחץ לי עליו כאילו בלוטות, ונתתי לו 4. ואז מתת, כי אם בקונג פו לוחצים לך על הבלוטות, נכון. התפוצצת מבפנים. אני לא חושבת שזה סרט רע. מירי מתפוצצת מבפנים, זה השם של הפרק. מירי מתפוצצת מבפנים. אוקיי. אני לא חושבת שזה סרט רע, אני חושבת שאם אתה לא רואה את המקור, ואני לא ראיתי את המקור, עד אחרי, הרבה אחרי, אז... כמו שאומרים, הגמל לא רואה לעצמו את המקור. מה? את הדוד, כן. אני לא יודע איך לא ראית את המקור כשהיית ילדה. איך פספסת את זה? פספסתי את זה. אני רוסיה. פספסתי הרבה דברים. הבנתי. אבל אחד מהם זה סרטים של מכות. In Soviet Russia, movie watches you. אני לא יכול... אנחנו אומרים צ'יבורשקה. לא יכול להתעלם מהמשחק הגרוע של ג'יידן סמית שם. לא חשבתי שהוא כזה גרוע, פשוט חשבתי שהוא לא מגובש. אוקיי, הוא לא מגובש כי הוא ילד דביל. את רוצה לדעת כמה דביל הוא, כמה מטומטם ג'יידן סמית? אני אקריא לך כמה טוויטים של הטוויט הזה. אוקיי. הנה דבר אחד שהוא אמר, גרביטי הוא באותה רמה כמו אבטר. אומייגאד. והחלק הנורי שהוא אמר את זה כמחמאה. אוי ואבוי. כן. הנה עוד אחד פנינה של ג'יידן סמית. אנחנו צריכים להפסיק ללמד את הנוער על העבר ולעודד אותם לשנות את העתיד. אולי זה לקח שהוא למד על הסט של הסרט החידוש הנוראי הזה לקראת הקד. עזוב, גם הוא הבן אדם בן, מה, 16? 17? 17 בלחץ נראה. משהו כזה, כן. והוא כבר אומר, לא, אנחנו צריכים ללמד את... תסתום את הפה שלך, יא בן השאירים. כן, כמובן שבכל הטוויטים האלה אין סימני פיסוק כמו שצריך, וכל מילה מתחילה בקפיטל לטר, באות גדולה, מסיבה כלשהי. לא יודע למה. אולי יש שם מסרים תת-קרתיים של הסיינטולוגיה. או של וויל סמיתולוגיה, או מה שזה לא יהיה. הנה באמת הפנינה הכי גדולה שהוא אי פעם נתן. עצים לעולם לא עצובים, הסתכלו עליהם לפעמים, הם יפים למדי. מה? זה משהו שהוא כתב בטוויטר, אין סימני פיסוק, שום דבר, הכל בסדר. טוב, אני הולכת לשמור את הדירות, זה בסדר? לגמרי, אני מעדיף להסתכל על עצים, ג'יידן, יש להם יותר הבאות מלך. אז אבנר, תסכים איתי שמירי, הדעה שלך טועה. זהו לפרק ה-15 של גיק אאוט, התוכנית השבועית. על כל מה שגיק. אם יש לכם שאלות, תיקונים או עוד טוויטים מפגרים של ג'יידן סמית, אפשר לספר לנו על זה בדרכים הבאות. לי קוראים ינאי בן נוח, אני בפייסבוק ינאי בן נוח, באנגלית או בעברית. בטוויטר אני @ynaibn. היוטיוב שלי, למקרה שאתם רוצים לראות קטעי סטנדאפ שלי. וכדאי לכם. כן. נמצא ב-youtube.com/ynaicomedy. ינאי זה YANAY. מירי, איך מוצאים אותך? מוצאים אותי בפייסבוק. מירי נמנוב, או בטוויטר, את מירי194. אבנר! אני חבל לי שאנחנו לא מראים למאזינים שלנו את הסלש שאני עושה עם היד, כל מה שאתה אומר סלש. אבל כן, הם מוצאים אותי בפייסבוק, אבנר מירב עם וואי, או בעברית אבנר מירב עם יוד, או בטוויטר כרוכית, אבנר82. כרוכית זה מאוד טעים. אתם יכולים למצוא קישורים רלוונטיים לכל הנושאים שהזכרנו בפרק באתר שלנו. גיקאוט נמצא בגיקסטר.co.il, הנה בסלש של אבנר. geekster.co.il/geekout, הפייסבוק שלנו הוא Geekster בעברית או באנגלית, בטוויטר אנחנו @geekout.il, והמייל שלנו הוא geekout@geekster.co.il. לפני שנלך כמה תודות, תודה לרדיו הבינתחומי בהרצליה 106.2, בו הקלטנו את הפרק הזה, תודה לטכנית השידור שלנו, ענת מזור, תודה לגיקסטר.co.il שמארח אותנו, ולעומר ניניו שעורך לנו את הפרקים בגרסת האינטרנט, וכמובן לאשתו יול שהכינה לנו את הגרפיקה הנפלאה שיש לנו. ותודה רבה לכם, המאזינות והמאזינים שלנו שהאזנתם. אנחנו מקווים שנהנתם איתנו, כי אנחנו בהחלט נהננו איתנו. גיק אאוט פרק 15. אקסלסיור!